באר שבע, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. כמה כיף לראות אתכם, כמה כיף לצפות בכם, כמה כיף שאתם כאן איתי בשיעור המיוחד הזה שהכנו היום, בגלל כמה וכמה סיבות. האחת, הסיבה הכללית של עם ישראל במצב שנמצאים בו כרגע, מצב של מלחמה, מצב שלא נודע, מצב של רגע לפני מערכה, ייתכן ואולי אם לא יתבטלו הגזרות הקשות האלה, מערכה קשה, ויש כבר שאומרים בשבק, באמן ובמוסד, זאת תהיה המערכה הקשה ביותר שעוד לא הייתה כדוגמתה. אז בימים האלה, בשעות האלה, כמו לפני דורות קודמים, בכל דור ודור שקמים עלינו לחלותינו, אנחנו יודעים שהגזרות עלינו קשות, אבל בסופו של דבר, בזכות המצווה שנלמד עליה היום, הקדוש ברוך הוא יצילנו מיד כל אויבינו, אמן ואמן. אני שמח לבשר ששבעה במכה אחת הלכו ממשפחה אחת. אני שמח לבשר שאיסמעיל הנייה קבר היום, שלושה ילדים וארבעה נכדים, כן ירבו כאלה קבורות בישראל. קהל קדוש, זו הייתה קודם כל, זאת תהיה הסיבה הראשונה שנדבר על מה שנדבר היום. הסיבה השנייה זה מזמיני השיעור היום. ההורים היקרים, האבא ואמא היקרים למשפחת רוקח, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם שמחה וססון ועיקר, שהשיעור כולו מוקדש ברובו ובעיקרו לרפואת הילד, שיהיה לו רפואה וחיים ובשורות טובות, אמן ואמן. לבקשתכם, בהסכמתי וזכותי וגם מחובתי, עם זכות ענקית לדבר על הנושא הזה היום, אנחנו נלמד היום נושא מאוד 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 חשוב. שיעור כזה נתתי אולי דומה בנושא, אבל בתוכן אף פעם לא. שיעור שאני חושב שטוב שהתבקשתי לדבר עליו. אני מודה לקדוש ברוך הוא שזכיתי לשבת כאן מולכם ולדבר עליו, ואני מקווה שכמוכם כמוני, בסופו של יום, בסופו של השיעור הזה, אנחנו נצא מכאן מחוזקים בדבר החשוב ביותר שיש בעם היהודי, וזה להיות יהודי מאמין. זה להיות יהודי בעל אמונה. הגמרא בשבת כותבת, שאלה ראשונה שנשאל האדם רגע לאחר פטירתו. אומרת הגמרא בשבת, כך שואל הקודשה בריחו בדין של מעלה, שואל את האדם, נתת ונסעת באמונה? פשט הגמרא הזו ידוע לכולנו. האם עשית עסקים באמונה? האם היה לך מסחר בנאמנות? לא שיקרת? לא תכמנת? לא עבדת על מישהו? לחצת יד, אמרת סגור, גם אם קיבלת אחרי זה מחיר יותר נמוך. עמדת במילה שלך? ששקלת למישהו מלפפון על המשקל, לא הגלת את הפינה, לא רימית במשקל, נתת ונסעת באמונה? אנשים סמכו עליך, היית נאמן להם, הצדקת את זה? אתה בעל מקצוע, עשית עבודה למישהו, החרבת לו את הבית, או שכמו שדיברת בהתחלה שאין עליי ואין כמוני, בסוף הוא גם יגיד עליך שאין כמוך? או שפשוט, סליחה על הביטוי, דפקת את הבן אדם, הבטחת לו יום שאתה מגיע, הגעת? נתת לו מילה, סיימת? לחצת יד, עמדת במילה שלך? שאלה ראשונה, אומר הקדוש ברוך הוא, נתת, נסעת באמונה? קידשת את עצם היותך יהודי בעולם? שמילה שלך היא מילה ברזל? האם היית פוליטיקאי, מבטיח הבטחות ולא עומד בהם? מה, אתה ראש עיר, ראש ממשלה? מה אתה? נחסל, נחסל ובסוף חיסלו אותנו? מי אתה? מה אתה מבטיח ולא מקיים, יא שקרן? ואם אתה שקרן, נפלת בשאלה הראשונה בשמיים. אם אתה לא נאמן, נפלת בשאלה הראשונה בשמיים. אם אתה חרטטה, נפלת בשאלה הראשונה בשמיים. כי לקדוש ברוך הוא יש ערך עליון ליהודי. לפני כל דבר, נתת ונסעת באמונה?
אתם יודעים, קהל קדוש ואהוב שלי, באר שבע, הרב עובדיה יוסף, מרן, גדול הדור, לא צריך להרים לו ולשבח אותו, כולם יודעים מי היה מרן הרב עובדיה. כולם יודעים שזה גדול הדור. מהבית יוסף עד הרב עובדיה, לא היה כמותו. פוסק הלכה, עוד רבנים, הרב צדקה, הרב, מי... אני, זה לא הזמן להקריא לכם את רשימת הרבנים הספרדים של דורנו והדור הקודם ועוד דור לפני. זה לא הזמן להקריא את כל הגדולים, כי זה כמה שיעורים להקריא את גדול הספרדים, גדולי הספרדים. אבל כל הגדולים האלה היה להם רב. קראו לו הרב עזרא עטיה. גדול, גדול, גדול הגדולים שהוציאים ממנו את כל הגדולים בדור האחרון. והרב הקדוש הרב עזרא עטיה היה כל יום מדבר תורה ברבים, ופעם בשבוע סיגל לעצמו דבר שלא עזב אותו, ודיבר על מעלת קביעת עתים לתורה וזיכוי הרבים, ומה זה שיעור תורה, ומה זה, ופעם בשבוע. למה? תראו מה יצא ממנו. את כל הגדולים שזיכו את הרבים, את כל הגדולים שפסקו הלכה בישראל והיו בעלי המוסר והתוכחה ואנשי הרוח, יצאו מאחד שנקרא הרב עזרא עטיה. ויום אחד הוא נתן שיעור, מה זה שיעור? על מה זה הערך של קביעת עתים לתורה, שזה חובה מדאורייתא ופסק מרן הבית יוסף והביא את הטור והביא את התוספות והם. בסוף השיעור צדיק שלי בא אליו מישהו, תקשיב אהוב שלי, תקשיב אבא יקר. בא אליו מישהו, בעל סופר. אמר לו, רבנו, אני כל כך אוהב אותך, ומצד אחד אני אוהב אותך ואוהב את התורה, מצד שני קצת אני מרגיש שאני פגוע בשיעור הזה. אמר לו, מה נפגעת הצדיק שלי? אמר לו, אמרת פה דברים, מי שלא קובע איתים לתורה, כאילו כאילו, אמרת דברים, רבנו. אמר לו, צדיק שלי, זה מה כתוב. אדם צריך לקבוע איתים לתורה. לא תקבע איתים לתורה. לא תלמד תורה איך תהיה בן אדם. לא תדע הלכות איך תתהלך בדרך. אהבה שלי, זה מה כתוב. אמר לו, ואני בעל מקולת, אני בעל סופר, אני כל היום עובד בסופר, אני באתי לפה כי זה הזכרה של איזה דוד שלי, וכיבדתי, ואני אוהב את התורה, ואני רוצה לבוא ללמוד תורה, ואני לא יכול. אני חייב להיות על הקופה. הסתכל עליו ככה, הרב עזרא עטיה, אמר לו, תקשיב לי, צדיק שלי. תקשיב למה אני אומר לך. אתה סומך עליי? אמר לו, כן. אתה מאמין בי? כן. שמעת את השיעור שלי? כן. ולמרות מה ששמעת, אני אומר לך. הנה אני אומר לך. אני עומד על מה שאני אומר לך אחרי 120, תזכיר לי. ולפני 120, אם שכחתי, תזכיר לי. וגם אם אני שוכב על ערש דווי ואני עומד להיפטר, תזכיר לי. שמה שאמרתי לך, אני עומד על זה. אמר לו, מה? אמר לו, אם אתה נותן לי מילה, שכל העבודה והעמל שלך, כל המסע ומתן שלך, יהיה באמונה וביושר ובכבוד ובהיתר. אני אומר לך שזה יותר גדול מכל קביעת עתים לתורה. שמעת? אם תבוא לשמוע כל יום שעה שיעור תורה, אבל תגנוב במשקל. אתה תרשום למישהו, אתה תרשום למישהו במחברת את החוב, ואתה תוסיף חצי אגורה. לא שווה כל השיעורי תורה שתבוא. אבל אם תהיה ישר והגון, ותהיה פלס, ויגידו, זה ישר. אומר, דה לך, מבחינתי זה כאילו קיימת את התורה ובאת כל יום לשיעור תורה. אתה יכול להבטיח לי? אמר לו, כן. אמר לו, אם כך דה לך, אני אחראי עליך אחרי 120. שגדול קיומה מלימודה. גדול המקיים מלומד. כי נאה דורש, נאה מקיים. התנאי להיות נאה זה שקיימת את מה שלמדת. ואם אתה תלך אחרי השיעור הזה, אני כל התורה שלי זה כדי שנהיה ישרים והגונים. אם אתה תהיה ישר והגון, אז אתה לא צריך לבוא לשיעורי תורה. לך תהיה ישר והגון. זה כל התורה. ואומר הרב הקדוש, אומר רבי מנחם מנדל מרימינוב, הרב הקדוש מרימינוב אומר, ועם כל הפשט היפה של התורה הזו, זה לא הסוד של מה שהתכוונה הגמרא. אל נתת ונסעת באמונה. תכף נבין מה הסוד. אז אנחנו משאירים לעצמנו שאלה אחת. תזכרו, יהיו בשיעור הזה 4 שאלות. השאלה הראשונה, מה הסוד של הגמרא?
על נתת ונסעת באמונה. פשט הבנו. אתה ישר והגון. לא, לא תכמנת, לא שיקרת, לא שיחקת אותה, לא, לא, עמדת במילה שלך. לא עבדת על אנשים. אנחנו נלמד תכף ונשאל שאלה שאני תכף נענה עליה ביחד. נתת ונסעת באמונה, מה הסוד של זה? זו שאלה ראשונה. בסדר, אהובים שלי. הלאה. יש ספר של הגאון מווילנה, לא רק אחד, בסדר? הגאון מווילנה כותב על התורה הקדושה שלנו, על התנ"ך, על התהילים, על הפסוק שתכף נקרא פה. אומר הגאון מווילנה, לא הבנתי את הפסוק הזה, לא הבנתי. עד שחקרתי ולמדתי והקדוש ברוך הוא גילה לי למה התכוון דוד המלך עליו השלום, למה התכוונה התורה. כתוב בתהילים, הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. באר שבע אהובים שלי, פשט הפסוק, הודו להשם קראו בשמו. מה זה אומר? אבא תודה, ואבא אין כמוך, ואבא יש לי רק אותך. ואבא אני בלבדיך, אני שום דבר. הודו להשם, אבא אני מודה לך, קראו בשמו. הנה אבא אני קורא לך, אבינו שבשמיים. י' כ' ו' כ', אבא אלוקים אחד ושמו אחד, השם אחד ושמו אחד. אבא אני קורא לך בשמך ואני מודה לך. אומר הגאון מווילנה, אבל משהו פה לא ברור לי. הודיעו בעמים עלילותיו? ללכת להגיד לגויים מה הקדוש ברוך הוא עושה לנו, איזה, מה הוא מעולל אותנו? למה לא להודיע לישראל? למה להודיע לגויים שלפני 5 שנים יצאנו מתופת בשואה? ללכת לספר עכשיו לגוי שבשביעי לאוקטובר עברנו רצח עם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתודיעו בעמים עלילותיי. לכו תודיעו לגויים שאני זה שגמרתי אתכם ואני השפלתי אתכם. תודיעו להם. אומר הגאון מווילנה, זה משהו לא מובן. הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל ילך לעמים הזרים, לכל העמים האחרים, ויגיד להם, הקדוש ברוך הוא קרא אותנו. הקדוש ברוך הוא גזר גזרה קשה עלינו, שבר אותנו. למה? הגאון מווילנה שואל את השאלה ומביא תשובה. תזכרו, זו שאלה שנייה. הלאה. בשיר השירים כתוב, משגיח מן החלונות. נכון? מציץ מן החרקים. למה משגיח מן החלונות ומציץ מן החרקים? מה זה חרקים? סדקים. מהסדקים, מהקטנצ'יק הזה, החור בקיר. חלון, מה זה חלון? זה חלון, פתח גדול. אומר הקדוש ברוך הוא, משגיח אני מן החלונות, מציץ מן החרקים. גם על זה נשאל פה שאלה, וזו השאלה השלישית. והשאלה האחרונה להיום, לפני שאנחנו נענה על כל התשובות, בנושא אחד. אחתם סופר שואל את זה, הרב שח מביא על זה, גדולי עולם, והבאתי כבר את הפוסקים בשיעור קודם שלי, שלא היה מצולם על זה, מביא על ספר שמות שמונח כאן לפניי בעזרת השם יתברך, והוא מביא בספר שמות בפרשת כי תשא, בלמד ג' פסוק י' ג', הוא מביא ככה, ועתה אם נא מצאתי חן בעיניך, הודיעני נא את מה? דרכיך. מה זה הודיעני נא דרכיך? מה זה דרכיך? זה הדרכים של השם. משה רבנו מבקש, אבא תודיע לי את הדרכים שלך. אבא תגיד לי איך אתה מתנהל בעולם. אבא אני רוצה לדעת איך ההתנהלות שלך בעולם. זה לא קצת חוצפה, סליחה שאני שואל אתכם. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ואתה אם נמצאתי חן בעיניך. אנחנו קוראים את זה מהמגילה. ואם מצאתי חן בעיניך.
אומר הקדוש ברוך הוא, אומר משה לב הקדוש ברוך הוא, אומר לו, ואתה אם נמצאתי חן בעיניך, הודיעני נא, תודיע לי את הדרכים שלך. אני רוצה לדעת איך אתה פועל בעולם הזה, אבא. האם הקדוש ברוך הוא מסכים עם משה רבנו? על זה ממשיכה התורה ועונה. באותו ספר שנקרא שמות בלמד ג' באותה פרשה בפסוק חף ג' והסירותי, כן, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, תקשיב, אני מראה לך את האחורה שלי, אבל את הפנים שלי אני לא מראה לך. ורבותיי, כולכם פה תלמידי חכמים גדולים, משתבח שמו לעד, אברכים, בחורי ישיבה, יהודים יקרים, עם יקר, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. הרי כולנו יודעים של הקדוש ברוך הוא אין גוף ואין פנים, ולא דמות הגוף, ולא צורת פנים, ולא שום צלם. ותראו מה התורה כותבת. וראית את אחוריי ופניי לא יראו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אני הראיתי לך את האחורה שלי. המדרש אומר, ראה את האחורה שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, את האחורה, את הקשר של האחורה של התפילין. זה הכל כן מטאפורה. את פניי, אני לא יכול להראות לך את הפניי. אני את הפנים לא יכול להראות לך. למה לקדוש ברוך הוא יש פנים? רמבה מפורש. לקדוש ברוך הוא יש פנים? אין לו פנים. והשאלה שנשאלת כאן, מה, אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא? רבותיי, על הארבע שאלות האלה, השיעור שלנו מיוסד כולו על אמונה. אנחנו נעבור שאלה, שאלה, תשובה, תשובה. מי ייתן הקדוש ברוך הוא יזכה אותי שנצא מפה יהודים מחוזקים הרבה יותר ממה שהגענו לפני. היה קודש קודשים, קראו לו אחתם סופר. זכיתי, לפני שנה הייתי בקבר שלו, בציון שלו הקדוש. זה בפולין, זה בין פולין לבין אוסטריה. אומר החתם סופר היקר, יום אחד הגעתי למינסק, למקום בפולין, והגעתי לבית של העשיר שהזמין אותי אליו לסעודה. ואני יושב אצל העשיר הזה בסעודה, ואני מגלה שאני לא היחיד שיושב אצלו בסעודה אצל העשיר הזה. יושבים שם כמה אנשים צרפתיים, חיילים, יהודים. ואני יושב שם והשתבח שמו לעד אוכל, ואוכלים איתי החיילים המתוקים האלה, היהודים, שהיו מגויסים בחיל צרפת. הוא אומר, ופתאום, ככה מספר אחתם סופר. הוא אומר, פתאום, בשולחן קם אליו מישהו, ואמר לו, רבנו, אני יודע מי אתה. אתה אחד מגדולי הדור שלנו. עכשיו, אחתם סופר היה צעיר. לא היה אחתם סופר של הסוף שלו, היה אחתם סופר של ההתחלה שלו. אמר לו, אני, יש לי בחורים שמכירים אותך, שאתה מוסר נפש על התורה ומלמד אותם חידושים והלכות. אמר לו, איך אני יכול לעזור לך, צדיק שלי? אמר לו, תראה, אני לא יודע כמה זמן באת להתארח כאן, אני לא יודע. אני רק יודע דבר אחד. מה אני מסוגל לעשות למענך, אבל יש לי, אני רוצה תמורה. אמר לו, מה? מה אתה רוצה? אמר לו, אני צחצח לך את נעליך, אני נקה לך את מילך, אני נקה את המיל שלך, אני אשרת אותך, אני אעזור לך ואשמש אותך. עד היום שהוא אני או אתה נלך מכאן. חייך אחתם סופר, אמר לו, תודה צדיק שלי. אמר לו, אבל מה אתה רוצה כנגד זה? אמר לו, שכל עוד אני כאן ולא קראו לי לצבא בחזרה, למד אותי מוסר והלכה. אתה תזרוק לי כמה פנינים על מוסר, על חידושים, על הלכות, אתה תעשה את זה. כל הזדמנות שיש, אני אשאל אותך שאלה, תענה לי. אתה תחדש לי, אני אשאל, אתה תענה לי, ככה אני רוצה. אמר לו, אתה מסופר, בשביל זה באתי לעולם. אמר לו, וגם אני חייל של השם, בשביל זה באתי לעולם. אתה תשרת אותי, אני אשרת אותך.
וככה שאל אותו וענה לו ושאל אותו שבועות וחודשים. עד שלקחו אותו לצבא, היה צעיר, והחתם סופר, חזר למקומו. אומרת התורה הקדושה, מספרים, ככה מספרים, מביאים את הסיפור הזה, החתם סופר. לימים, החתם סופר נהיה רב בפרשבורג. ואז פרצה מלחמה בין צרפת לאוסטריה, והעלילו על הרב החתם סופר, כבר בסוף ימיו, העלילו עליו שהוא מרגל. הוא נפגש עם כל מיני חיילים, והוא כנראה מרגל. הביאו אותו למלך, והמלך אמר, תקשיב, אתה רבי, אבל אתה עברת פה על דבר שאנחנו עליו שוחטים. יש לך שתי אפשרויות. בגלל שאני עדיין מכבד רבייס, ואתה אדם מבוגר, זה או שכמו שאנחנו עושים לדומים לך וכמוך, שוחטים אותם, מעלים אותם לתלייה, או שאתה יוצא מהארץ, מהמדינה שלנו, אתה הולך לגלות, אתה לא חוזר לכאן. אמר לו, אבל אני לא עשיתי שום דבר. אמר לו, את זה יקבע השופט. רק אתה תחליט לשופט מה אתה מחליט לעשות. בבוקר העלו אותו לשופט. הוא נכנס לשופט. הוא נכנס לבית משפט. השופט מסתכל עליו ומתחיל לבכות. חתם סופר אומר לו, אני צריך לבכות, לא אתה, למה אתה בוכה? אומר לו, רבנו. אומר לו, מה רבנו? מה, איזה רבנו? אומר לו, רבנו, אתה יודע מי אני? אמר לו, לא. ירד למטה, נשק לו את המעיל, נשק לו את היד, נשק לו את הראש. אמר לו, רבנו, אתה זוכר אותי? אמר לו, לא. אמר לו, אתה זוכר לפני 40 שנה היה חייל? אמר לו, אני לא זוכר אותך, אני זוכר, אני כל הזמן נפגש עם חיילים. אמר לו, אתה זוכר אצל העשיר ההוא שנפגשנו במין שם בפולין? אתה זוכר שאני ביקשתי ממך, תלמד אותי, אני אשרת אותך? אמר לו, כן. אמר לו, אני הגעתי לדרגה של שופט ואני יודע דינים. ואני יודע, אני יודע, אני בזכותך. המלך מעריך אותי בגלל החוכמה של התורה שלי. וכל החוכמה של התורה שלי זה אתה רבנו. אמר לו, וכל הביזיונות שעברת, בחל לי, כי משוחרר אתה וחופשי. מי שאליל עליך, אוי לו. אני שני אותו ולא אותך. חלי אמר לו, נשק לו את היד ושחרר אותו. אומר החתם סופר, באותו הרגע עלה לי הפסוק שאמר דוד המלך, רגל רביעי במרכבה, עלה לי הפסוק, עודו. מה אמרנו לך הפסוק? עודו להשם, קירו בשמו, עודיו בעמים, עלילותיו. אומר, עכשיו אני מבין. רק עכשיו אני מבין מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולם. למה הקדוש ברוך הוא מפיל? כדי להראות לגויים שגם שהם מפילים, הקדוש ברוך הוא מרים. מה עוד הוא רצה להראות? את מה ששאלנו על משה רבנו, על אבא שלום. משה רבנו אמר, אבא, עודייני, תודיע לי את הדרכים שלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, את האחורה שלי תראה, את הקדימה שלי לא תראה. אומר החתם סופר, ובאותו יום הבנתי את מה שמשה רבנו גם הבין, ואת מה שכל יהודי חייב להבין. מה? שבעולם אתה יכול לראות רק אחורה, לא קדימה. בעולם הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני אראה לך את האחורה, את הקדימה אני לא יכול.
אם עכשיו אתה עובר את מה שאתה עובר, אני לא יכול להגיד לך מה יהיה קדימה. מי שאומר לך מה יהיה קדימה, סימן שהוא יותר מהשם. ואין יותר מהשם. מי שמשחק אותה יודע מה יהיה קדימה, הוא יותר מהקדוש ברוך הוא. ולא יכול להיות דבר כזה. זו שקרן, רמאי, נוכל, שקרן, טמא, עם כיפה, זקן, גלימה, כובע, ולא משנה מה יהיה לו. כי השם אומר למשה, את אחוריי אני אראה לך. את פניי לא. מפה חתם סופר מבין. אם עכשיו קורה לך משהו, אתה עכשיו לא מבין מה יהיה קדימה. אבל בעוד 20-30 שנה, אתה תבין מה עברת. ובזה שתבין מה עברת, אומר השם, את האחורה אני יכול ללמד אותך. את האחורה יום אחד אני אסביר לך. את הקדימה אל תתעסק, אתה לא מבין למה. את אחוריי הרי. את פניי לא הרי. ברור שאי אפשר לראות אותי, אומר השם. אני רק רוצה שתלמד. קורה לך משהו? אל תשאל שאלות, תבין. קורה לך כי זה לטובתך, משהו טוב יהיה. אתה לא רואה את זה עכשיו, אתה לא רואה את זה עכשיו. אתה לא מבין את העתיד. 20, 30, 40 שנה קדימה אתה תבין את העבר. את העבר זה אחוריי. פניי לא. אתה עכשיו לא מבין למה הילד שלך חולה. יש זוג בבית בלי ילדים, לא מבין למה אין להם ילדים. יש אנשים שעוברים גירושים קשים. יש אנשים שהילדים שלהם צערים אותם. יש אנשים שאיבדו, לא יודע מה. עכשיו הוא לא יודע למה זה קרה, הוא לא מבין. תן 5, 6, 10, 20, 30, 40 שנה. 50 שנה, ימי שנותנו בהם 70 שנה. יום אחד השם יסביר לך את אחוריי, את האחורה שלך. את הקדימה אתה לא מבין. את האחורה יום אחד תבין. לכן עד שהשם יסביר לך את האחורה, חיה עם חיוך קדימה. כי אם תחיה עם סימן שאלה כל יום קדימה, הלך לך גם האחורה. שרפת את החיים שלך. לכן אומרת התורה, איך שקודשה בריחו מתנהג עם ישראל, אין איש יודע ומבין מדוע. החובה לאדם לדעת, שמה שעובר עליו בהווה, לא ישאל שאלות, יחווה ויעבור. כי יבוא היום, ויחזירו לך אחורה את הסיבה למה עברת. אך אם לא תאמין באמונה למה אתה עובר, כל חייך יהיו חיי מרורים ויסורים על הטוב שהעביר אותך הקדוש ברוך הוא. כי מה קדימה? אל תתעסק. מה אחורה? תאמין לטובה. ויום אחד תראה, אומר השם, את אחוריי. יום אחד אני אראה לך את האחורה שלי. שהייתה סיבה טובה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, עבר זה אחוריי, ויום אחד תבין את העומק, יום אחד תבין, יום אחד תדע, שנגזר היה עליך שיתפסו אותך, אבל אתה עשית מעשה שעשית, הייתה סיבה אז שהלכת ונשארת ולימדת, אתה לא הבנת למה, זה כדי שביום שתתפס, תבין שהייתה סיבה אז שלימדת ולמדת והיית, הייתה לזה סיבה. אומר החתם סופר, רק אחרי 50 שנה הבנתי את מה ששאל משה רבנו, ואת מה שענה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ואת מה שהתכוון דוד המלך, הודיעו בעמים עלילותיו. באים אנשים, חזק אותי באמונה רבנו. רבנו, תן לי איזה דבר אמונה. לא יודע איזה דבר אמונה ביעזור, בוא תדבר אמונה. בוא תתקל מה כותבת התורה הקדושה. אני יודע לחזק באמונה אני. אני יודע מה זה לחזק באמונה. אני בעצמי צריך להתחזק, אני יודע מה זה להתחזק באמונה אני. אומר החתם סופר, הלכתי לנחם אבא בן 65 שאיבד בן. אמר לי, אבא, אתה ההזדמנות האחרונה שלי לנחמה. מי לא היה פה? נחם אותי רבנו. נתן לו חתם סופר מדרש, דרשות, חידושים, פלפולים, תירוצים. אומר מרן חתם סופר, אומר הכתב סופר, הבן של חתם סופר, אומר והעיד בפני אבא, ואמר, מה לא אמרתי? כמה לא ניסיתי? כמה אמונה לא החדרתי? אך לא הצלחתי.
אומר עד שיום אחד איבד דעתו האבא, והתחיל לאבד דעתו, להשתגע. ואמר לו, עכשיו מבטיח לך אני, מילה, שעשה הכל, ועוד הלילה תהיה לך נחמה. טוב, אני אלחם אותך, לא יכול. אבל אני יכול להתפלל להשם שישלח לך נחמה. אומר החתם סופר, ובאותו הלילה הלך האבא לישון. ובלילה הוא חולם את הבן שלו, אומר לו, אבא! אמר לו, אבא! אבא מספר לחתם סופר שהוא קם בבוקר. אבא! צעק לו, אמר לו, מה? אמר לו, אני מבקש ממך, שמח את נשמתי התאורה, וכל יום תאמר נשמת כל חי. אמר לו, בני, למה? אמר לו, אבא, כל יום תגיד, אבא, נשמת כל חי. אמר לו, למה? אמר לו, דע לך, שאם לא הייתה מיטתי מגיעה באותו יום שנפטרתי, כומר, בועל נידות, אוכל שרצים הייתי, וממרר את חייך ואת מיטתך עד סוף כל העולם. אם לא הייתי מת, הייתי יוצא לתרבות, תרבות רעה. הייתי אוכל שרצים, רמסים, הייתי מתחתן עם גויות. הייתי עושה לך מרור, הייתי גומר אותך עד שהיית מקלל את היום שנולדתי. אבא, לפחות עכשיו אתה יודע למה הלכתי, נשארתי יהודי טהור. אבא, תגיד, נשמת כל חי כל בוקר. אומר החתם סופר, קם בבוקר האבא ואמר לי, רבנו, השם ניחם אותי, התנחמתי. אמר לו, מה? וסיפר לו את הסיפור הזה. שטוב היה מות בני קדוש וטהור, ולא ככומר משוקץ. ואיך התרעמתי על השם, בושת אני ונחלם אני בפניך. אמר לו, שמח אני שמנוחם אתה, שמן השמיים נחמו אותך. אתה יכול להבין מה השם עושה איתך? מי אתה? אתה יכול להגיד לי מה השם עושה איתי? מי אתה? אתה יכול להגיד לי עתידות, הרחרטות? מי אתה? השקרן, הרמאי, הנוכל, הסוטה. מי אתה? יש אחד יודע עתידות. זה רק קודשה בריחו. אבל את העבר, הוא יסביר לך בעתיד, אל תדאג. למה אין לך עד עכשיו ילדים? כי הקדוש ברוך הוא יודע שהיה עדיף לך בלי ילדים מאשר שיוולדו לך וימותו לך, והוא לא רוצה שזה יקרה לך. עכשיו אתה לא מבין, אתה תבין. למה עברת מה שעברת? כואב לך עכשיו, אתה לא מבין. אבל אתה תגדל, אתה תתבגר, אתה תזדקן, תזקין, תסתכל אחורה, תבין. למה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, את אחוריי אני אראה לך. וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. אל תחפש קדימה. אל תנסה לעשות חשבונות שמיים. תשאיר לי, אומר השם. אני יודע מה אני עושה. אני יודע אם זה לטובתך או לרעתך. היה רב בישראל, הרב נפתלי מירופשיץ, קודש קודשים. הוא מביא חידוש מדהים על המשפט הזה, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. והוא אומר, מי זה צדיק ורע לו? הוא אומר, צדיק זה אדם שמה? שרע לו, שרע לך. צדיק אמיתי, רע לו, שרע לך. אומר, מי זה צדיק ורע לו? אומר, צדיק ורע לו, זה רע לו שטוב לאחר. צדיק ורע לו? אם טוב לך, רע לו. רשע וטוב לו? מי זה הרשע? מתי טוב לו? שרע לך. מפה אומר הרב, תלמד. צדיק רע לו שרע לאחרים. אבל צדיק רע לו שטוב לאחרים. רשע טוב לו שרע לאחרים. אומרת הגמרא, מפה תלמד מושג, בסיס, מושג.
שורש ביהדות, צדיקים לא נבחנים על בא בזמן לתפילה, לא בא בזמן לתפילה. רבנו תם ורשי, לא רבנו תם ורשי. אל תבדוק אותו לפי איך הוא מתנדנד, ולא אם הוא מתפלל ומתי הוא מתפלל, ולא מה הוא מניח, וגם לא אם יש לו פרק וכפתורים מאחורה. ככה לא בודקים רשע או צדיק. רשע וצדיק בודקים רק שאתה בודק. אם טוב לו שטוב, הוא צדיק. אם טוב לו שרע למישהו, הוא רשע. לכן צדיק ורע לו, כי רע לאחרים. רשע וטוב לו, כי שרע לאחרים, לרשע יש שמחה. לכן תדעו לכם. לכן מביא, ככה הרב נפתלי מרב שצ אומר. אומר דע לך. ומי זה הצדיק האמיתי? שרע לו! שעכשיו לא טוב לו! והוא נשאר של הקדוש ברוך הוא. כי בעל אמונה הוא! והרשע, אפילו שטוב לו, כל הזמן אומר לקדוש ברוך הוא, למה לא הבאת לי? כל הזמן מתרעם ומקנטר. אומר למה? למרות שטוב לו, הוא רק מקנטר, הוא רשע, אומר הרב נפתלי. מה חסר לך שאתה כל היום בוכה? מה אתה כל החיים שלך מתלונן? מה? תסתכל מה יש לך, מה טוב לך. תסתכל. תראה את הצדיק, למרות שרע לו, הוא מאמין שהכל לטובה. הרשע גם שיש לו טוב, הוא מאמין שזה... לא, לא, זה לא, זה לא מספיק, יא רשע. כולם מכירים פה את החפץ חיים הקדוש. מרן החפץ חיים, הרב ישראל הכהן מרדין, כולם מכירים אותו. בעל המשנה ברורה. איך. קודש קודשים. הוא מספר שלרבנית שולמן הייתה קרובה שנולדה להם ילדה, שלילדה מאחורי אוזן ימין הייתה, סליחה מכבודכם, כמו מוגלה, היה לה פצע כזה מיוחד, גדול כזה, שהיו רואים לה את זה מתחת לתנוך של האוזן, ככה, סליחה ככה שאני אולי מגעיל אתכם בביטוי, בתיאור, אבל אחד הדברים הכי מכוערים שיש, ככה היא נולדה עם זה. ועם השנים היא גדלה וגדלה וגדלה, והפצע גדל איתה. לא היה כמו היום פלסטיקה, אסתטיקה, זה אמרו לה, אם את רוצה להוריד זה כל האוזן להוריד. תהיה כמו ון גוך, בלי אוזן. והיא שהגיעה קצת לגיל יותר מבוגר, התחילה לבכות. איזה חיור, מי ירצה אותי, אף אחד לא ירצה אותי. אף אחד לא ירצה אותי, מי ירצה אותי, אף אחד לא ירצה אותי, מי ירצה אותי. ככה, לאורך ימים ושנים היא בכתה. יום אחד, חטפו כמה בנות מהבית שלהם. באירופה אז, במלחמות, היו חוטפים את היהודים והיהודיות. חטפו אותה. אח שלה גייסו אותו לצבא. והוא נשבע שהוא מגויס לצבא, הוא יעשה הכל למצוא את אחותו. אחרי שנים הוא נכנס, אחרי כמה חודשים הוא נכנס, למפקד שלו. הוא אומר למפקד שלו, אם אני אמצא את אחותי, העבודה, אתה תעזור לי לשחרר אותה? אמר לו, כי אתה כזה חייל נאמן? כן. יום אחד, מזל גדול, מזל גדול, הוא מסתובב, פתאום הוא רואה מישהו, תופס באיזה בחורה, זורק אותה לאיזה מקום, ושהיא הסתובבה, הוא ראה באוזן פצע מוכר. ישר הוא קרא לחיילים, עצרו אותו, עצרו אותו, עצרו אותו. מה? זה חוטף, זה גנב. מה אתה מדבר? מה קרה לך? זה מישהו פה מוכר מאוד, זה איש, אל תעשה טעויות. אמר לו, שום טעות, הוא גנב פה את אחותי, זאת אחותי. הביאו את המפקד. הוא אומר למפקד, המפקד, אחותי בתוך הדבר הזה. הוא הכניס אותה פה לבפנים, זה אחותי, הוא גנב את אחותי, הוא חטף את אחותי.
אמר לו, איך אתה יודע שזה אחותך? הוא אומר לו, רק לאחותי יש פצע כזה גדול ומכוער באוזן. אמר לו, תגיד לי מה הסימן? צייר לו בדיוק את הסימן, תייר לו את הסימן ואמר לו, זאת אחותי, תבדוק, תברר, תזכור, זוכר, אמרתי לך? אמר לו, כן. הלך, אמר לאחותו, תוזיזי את הראש, תוזיזה, תתעשי ככה עם האוזן, עשתה, ראה את הסימן שהוא תייר לו, אמר לחיילים, תעצרו את האיש הזה, תלו אותו, והחזירו לו את אחותו. אומר הרב, 20 שנה בכתה אחותו על פצע מכוער. 20 שנה אמרה, למה הקדוש ברוך הוא עשה אותי מכוערת עם הפצע הזה? אבל אם לא היה לה את הפצע, היא הייתה מתחתנת עם גוי, מביאה ילדים מגוי, אוכלת מה לא, חטופה כל החיים ומסכנה כל החיים. אבל הקדוש ברוך הוא מה ידע? הקדוש ברוך הוא ידע שעכשיו ראית את אחוריי ואת פניי לא יראו. אתה 20 שנה בוכה ואתה לא מבין, אתה בוכה על משהו טוב שנתתי לך. עכשיו אתה לא מבין. קדימה אתה לא רואה. אבל בעוד 20 שנה תבין אחורה למה עשיתי את זה. על זה אומרת התורה. את העתיד אין איש יודע חוץ מהקודשה ברכו. את ההווה לא תבין. אבל את האחורה, יום יבוא ותבין. אז עד שיבוא היום, תחייך ותאמין. שלא תאבד את הימים שעוברים. אני מקריא לכם משהו פחד פחדים. אומר דוד המלך, הודיעו בעמים על עלילותיו. אומר דוד המלך, לכו, תספרו לכל העולם שאתם קיבלתם הכל. ויום אחד הקדוש ברוך הוא לקח ממכם את כל מה שנתן לכם. תספרו להם, אבל למרות שהוא לקח ממכם, הוא הצמיח ממכם קרן ישועה מחדש. ותספרו שכל זה היה בזכות האמונה שלכם. הסבא מסלובודקי אומר, לא נמצא ריח טוב שברכות יותר מריח האמונה שיהודי מאמין שהכל לטובה. אני קורא לכם לסיום את הגאון מווילנה. אני אקרא לכם מהספר שלו. מי שיבין את זה זכה, ומי שלא חבל לו. תראו מה כותב הגאון מווילנה. מקריא לכם את לשונו של הגאון הקדוש. והלוואי רק מזה נלמד ונבין למה הקדוש ברוך הוא רוצה שנספר לעמים עלילותיו. אומר הגאון מווילנה, היינו על הפסוק שכתב דוד המלך, הודיעו בעמים עלילותיו. אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא שתספרו לגויים את החסד הגדול שעשה עם עם ישראל, שנתן לו טובה אחת גדולה, ואחרי שנתן לו טובה, עשה איתם טוב, נתן להם טוב. החסיר ממנו הטובה, נתן לנו השם ולקח מאיתנו. ומכה בנו, ונראה כאילו אינו מרחם עלינו. והוא כדי להמציא מזור למחלתו, של אותו אדם שיכופר לו אבונו בעולם הזה ובעולם הבא. ועוד אדם מתלונן ומתרעם ואינו יודע שהטובה הזו, המכה הזו הטובה, שנתן לו הקדוש ברוך הוא, זה לקחת ממנו את כל האבונות שלו, ואת כל היסורים אשר קיבל, הם העלילות שנסתרים בבני אדם. ולישראל גילה את הסוד הזה. אומר הגאון מווילנה, לך ספר לגוי, שיום אחד היה לך הכל, ואחרי שהיה לך הכל, השם לקח ממך הכל. ואתה המשכת להאמין בו שזה לטובה, ובזכות שהאמנת בו שזה לטובה, חזר ונהיה לך יותר מהרגע שנלקח ממך, כי זה מה שאני עושה בעולם. אני לוקח כדי לבדוק כמה אתה מאמין בי, ושאתה מוכיח לי שאתה מאמין בי, אני מגדיל אותך עוד יותר. הייתם גרים בגרמניה? הייתם עשירים בגרמניה? לקחתי לכם את כל הרכוש, שרפתי אתכם בגרמניה, אבל אחרי שהמשכתם להאמין בי, עברתם לגור בישראל. 2000 שנה הייתם בגלות.
2000 שנה טיילתם מעיר לעיר, מדינה למדינה. אבל אחרי שלקחתי לכם את כל מה שנתתי, והמשכתם להאמין בי, עכשיו בניתם מדינה. עכשיו אתם גרים בארץ ישראל. 2000 שנה, אחרי כמה? אחרי 200? אחרי כל השעות שעברנו. לכו ספרו לגויים שככה אני עושה. אני נותן, אתם מודים. אני לוקח, אני רוצה אותם עדיין, אתם מודים. אם עדיין שלקחתי אתם מודים, אני אתן לכם פי 10, כמו שעשיתי לאיוב ולכל אב באומה הזאת. האם בקושי אתה אומר אבא תודה? האם בחוסר אתה עדיין מודה לי? יש פה בחור איבד את הבן שלו. היום היה צריך להיות בן 2. בגיל 1.5 קבר את הילד. יושב פה מולי. השאלה עכשיו, אתה מאמין בי שאני עושה לטובה? אתה אולי לא מבין עכשיו. אתה לא הבנת לפני 30 שנה. יבוא יום, תבין למה זה קרה. אומר השם, השאלה אם אתה מאמין בי, אתה הולך להודיע בעמים על עילותיי. אתה הולך ומספר להם כמה הקדוש ברוך הוא נותן ולוקח, אבל לא שוכח להחזיר ולתת למי שמאמין בו. תספר, תספר להם. הרב שח, מי לא מכיר אותו? ירים את היד. הרב אליעזר, מי לא מכיר את היד? אתה לא מכיר את הרב שח? חיים שלי, כפר, ראה לך, בוא תשמע מי זה הרב שח, בוא. אני אספר לך, אהוב שלי, חייל מתוק שלי, בוא. אהוב שלי אתה, תקשיב. הרב שח, גדול הגדולים. ענק שבענקים. יום אחד, בוא תקשיב, חיים שלי. הביאו לו ילד יתום מאבא ואמא. אמרו לו, רק אתה יכול לנחם אותו. ישב מול היתום הזה ואמר לו, בוא הנה, שב מולי, תיישב. אמר לו, אין לך אבא ואמא? אמר לו, אין לי. אמר לו, גם לי לא היה אבא ואמא. תקשיב לי, אמר. תראה מה אמר לו. אמר לו, אני גדלתי כמוך. אני גדלתי בלי אבא ואמא כמוך, אני מבין את הכאב שלך. יותר מזה אני אגיד לך, אמר לו. אני שהייתי בישיבה, אני לא יכולתי ללמוד, היה לי קשה ללמוד, כולם אמרו לי שאתה זה שנה האחרונה שלך. ויותר מזה אני אגיד לך, צדיק שלי, אמר לו. אמר לו שכולם התחתנו, הם קיבלו בתים פה באירופה קיבלו בתים. אמר לו, בסדר, מה אתה רוצה להגיד לי? אמר לו, עכשיו בישראל, נכון? אמר לו, כן. אמר לו, איפה שלמדתי באירופה, כל החברים שלי, כל האברכים בישיבה קיבלו בתים. התחתנו עם אישה, ההורים של האישה אמרו, מה, אנחנו לוקחים כזה צדיק, תלמיד חכם, ניתן לו שיהיה לו בית. אומר, ואני שהתחתנתי עם אשתי, מחסן לא קיבלתי. מחסן, בוידם, לא קיבלתי. מזרן לישון לא היה לי. אמר לו, אומר, ואז פרצה מלחמה? אמר לו, ורבנו? אמר לו, שפרצה מלחמה? כל החברים שלי, להם בית, רכוש, סלון, לוסטרה, ארון קודש. אמרו, איך נעזוב את זה? ואני, לא היה לי כלום. אז אמרתי, השתפך שמולד, מלחמה, אומרים שתהיה פה השמדה. גם ככה אין לי כלום, אני אבוא לארץ ישראל. והם, היה להם הכל, מה הם יעזבו הכל מהכל? כולל, פרנסה, זה, בית, נשארו. אומר, ותראה איפה אני היום. במלחמה כל החברים שלי בישיבה נשרפו, רק אני נשארתי. ותראה איפה אני היום. למה באת אליי? איך אני נקרא? הרב שח? אני הייתי הכי פחות בישיבה, וקיבלתי הכי פחות מכולם, ולא קיבלתי כלום. היום שמסתכל אחורה אני מבין גם למה. כי הקדוש ברוך הוא רצה להשאיר אותי חי. אמר לו, עכשיו אתה לא מבין למה אתה יתום. יום אחד תבין למה אתה יתום. תן לי, תן לי חיבוק לך. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, משגיח מהחלונות, מציץ מן החרקים. אומר הרב מנחם מנדל מרימינוב, כשאדם מסתכל בחלון, יכולים לראות אותך מסתכל מהחלון?
אני עכשיו מסתכל מהחלון שלי לחוץ. מישהו יכול גם להסתכל עליי? אומר, אבל שאדם מסתכל מהסדקים, מהחורים הקטנים, האם אתה רואה ולא נראה, או אתה גם רואה ונראה? אתה רואה ולא נראה. אומר, זה הקדוש ברוך הוא, שהוא רואה אותך, אבל אתה לא רואה אותו. כי מי הוא השם? הוא משגיח מהחלונות ומציץ מהסדקים. אתה אחד שרואה ומסתכל, אומר הקדוש ברוך הוא, אל ידאג, אני רואה אותך. אתה לא רואה אותי. כי אני מציץ מהסדקים, אני מציץ מהחרקים. אתה עכשיו חושב שאתה לא רואה אותי, אבל אני מסתכל עליך, מה אתה דואג? רק תאמין. לכן לסיום אומר הרב מרימנוב, שכתוב בגמרא, אם נשאת את הדבר באמונה, זה לא על הישרות שלך, אלא זה האם התייגעת, האם התאמצת, האם הזעת על להיות אדם מאמין? האם אתה כל החיים נלחמת להיות המאמין, אשרי המאמין? האם עשית הכל להגיד, אבא, אני רוצה להיות מאמין בלב שלם, שהכל לטובתי? אומר, הקדוש ברוך הוא ישאל אותך. האם הזעת? האם התאמצת? האם עמלת? האם עשית כמו אותו אחד שעושה הכל להיות ישר? אחד שלא רוצה לשקר? אחד שרוצה להיות ככה סרגל? האם כמוהו התאמצת להיות אדם מאמין? אם התאמצת, אומר השם דע לך, כל היתר השאלות מיותרות. אתה אדם, אתה מאושר, אתה שלם. יש אנשים כאלה בעור, יש. אומר הרב מרימנוב, האם כמו שאתה הולך לעבוד, ואתה עומד על הפרנסה שלך, ומזיע על המלאכה שלך, האם כמו שהלכת להביא את הפרנסה שלך בשלמות, האם התאמצת להביא את האמונה ללב בשלמות? האם התאמצת להבין שהכל לטובה, למדת אמונה? איך הבעל הבית בודק? לא גנבו אותי, לא לקחו לי, לא שיקרו אותי, נכון? אומר הרב מרימנוב, זה מה שהשם ישאל אותך. האם עמלת על זה להבין שהכל לא קורה סתם? שהכל קורה לטובה. אתה עמלת על זה? האם יגעת והזעת ועמלת והתפללת והתחננת? אבא, תכניס בי אמונה וביטחון שאני יודע שמה שאתה עושה לטובתי, ואם אין לי, לא צריך לי. כי אם יהיה לי, אני אצטער שקיבלתי. אל תיתן לי. אבא, אם אתה לא רוצה שיהיו לי ילדים, אל תיתן לי. תביא לי ילד ועכשיו יהיה חולה, ימות לי לכם, לא רוצה. אל תביא. אבא, אתה יודע מה אתה עושה. אבא, ואם לא הבאת, תודה. ואם הבאת, שמור לי, תודה. אבל אבא, מה שאתה עושה איתי, תודה. האם התאמצת לחיות כזה? האם נסעת באמונה? האם התייגעת והתאמצת לדעת, אבא, הכל ממך, אבא, תודה על מה שאתה עושה למעני, אבא. גם על הקשיים שלי, אבא, אני מודה לך. אני יודע שיש לזה סיבה. אני טמבה, לא מבין. אבל אבא, אני גם לא מחפש להבין, אבא. יום אחד אני אבין, אני יודע. ועד שאני אבין וידע, אבא, אתה יודע. האם התאמצת החיים שלי? אני מבקש מכל אחד ואחד ממכם, באר שבע. יש פה ילד חולה. אין מזגן במקום. לא, מה אתה מדליק מזגן? אני עוד שנייה פה נוטף, אתה יכול לסחוט אותי להביא בקבוק שלם, אז אתה אומר לי, עכשיו תדליק מזגן אחרי שעה. איזה מתוק אתה, באמא, איזה לארג' אתה. לא. לא, כפר, היה לך שטויות, גם הזעה הזאת לטובה, גם תיקון שאני לא יודע מאיפה. חבר'ה יקרים שלי, באר שבע, תקשיבו לי, אחרי שעה שיעור מתוק איתכם. השיעור הזה כולו מוקדש לילד המתוק, משה חיים שלום בן הדסה. תכף אני אקרא את כל ההקדשות, לעילוי נשמת, לרפואת הכל, אבל באר שבע. אני מתחנן אליכם, אני מבקש ממכם. יש פה ילד.
ועכשיו תשאלו אותי מה הקשר שאמרתי צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, לשיעור של אמונה. כי זה הדבר היחיד בשיעור שלי שלא היה קשור לשיעור הזה. אז אני רוצה להגיד לכם שזה כן היה קשור לשיעור שלי. רוצה להיות צדיק? אחרי השיעור הזה רוצה להיות בעל אמונה? רוצים להיות צדיקים? יש פה ילד שרע לו. יש פה משפחה שרע לה. אם אתה לוקח על עצמך שרע לך שרע לו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה צדיק. אבל אם רע לו ועדיין טוב לך, סימן שאתה רשע. לא, רב, רע לי. אתה רוצה להוכיח שרע לך? קבל קבלה. קח על עצמך משהו למען הילד הזה. מי שלא שומר שבת, יגיד אבא, אני שומר את השבת הזו. רק בשביל הילד הזה, שיהיה לו טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אה? כן? מורן ברוסלי. קבלת על עצמה שבת בשביל הילד. איך אני גאה בך. יש פה מישהו שלא שומר שבת. יגיד, אבא, יש פה ילד חולה. איך אני יכול לחגוג בזמן שילד הזה חולה? אני מקבל על עצמי להיות צדיק. שיהיה לו טוב, אני מוכן לעשות הכל. אם יש פה מישהו שלא מניח תפילין, כפרה עליכם, קבלו על עצמכם תפילין. קבלו עצמכם ותקדישו את התפילין שלכם לרפואת הילד המתוק, לרפואתו של משה חיים שלום בן הדסה. מי שלא שומר שבת, יקבל על עצמו שבת. מי עוד מקבל על עצמו שבת ולא שומר, ירים את היד, יהיה גבר להשם, ויגיד, אבא, יש פה ילד שרע לו, אני רע לי שרע לו, אני עושה הכל שיהיה לו טוב. מי פה לא שומר שבת ומקבל על עצמו, ירים את היד. מי פה, אתה? אשריך, מגיע לו כפיים לצדיק הזה. מי פה לא מניח תפילין ומתחיל ממחר בבוקר להניח תפילין למען הילד הזה וגם למען עצמו, ירים את היד. מי לא מניח ומקבל? 1, 2, 3, 4 הלאה, עוד אחד, תנו לי עוד אחד להשלים 5 כנגד 5 חומשי תורה. מי מקבל עצמו מחר בבוקר? כפרה עליך, מגיע לו כפיים. 5 לתפילין. הלאה, רבותיי, מי מקבל על עצמו פעם ביום, שעה אחת, לא משנה באיזה דרך, רדיו, אוטו, יוטיוב, לא יודע מה, לבוא לשיעור תורה, שעה אחת ביום שיעור תורה, לרפואת הילד הזה, לנשמה שלנו. מי מקבל ביום, שעה של תורה, ירים את היד, שעה של תורה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, תנו לי עוד 2 לשעה של תורה, 9, 10, 11, עוד אחד, אני רגע רוצה את הגברים, 12, 13, 14, כפיים מגיע לכם מכולם פה. מה החיים שלי? יאללה, אז מי ששומר 10 דקות לפני, אשריך החיים שלי, אשריך, מהאנשים. מי מהאנשים פה לא הולכת בצניעות, קבלת על עצמה צניעות למען הילד הזה? 1, 2, 3 אשריכן, אשריכן, מגיע להם. קהל קדוש, כל קבלה בלב, שמירת טהרה, שמירת נגיעה, תפילין, כל מה שמקודש לעם ישראל, לאכול רק כשר מהדרין, כל מה שתפילה, שיעור תורה, לזכות את הרבים, אשר יצר, כל ברכה, כל תפילה, כל דבר למען משה חיים שלום בן הדסה למשפחת רוקח. כל מי שיקבל והילד הזה יתרפא, דו לכם, זה יעמוד לכם עד 120. גם שלכם וגם בזכותכם הילד הזה יהיה חי ובריא עד 120. אני מודה לכם. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. קהל קדוש, לפני שיוצאים, אל תצאו, אני צריך אתכם עוד 3 דקות. קהל קדוש, 3 דקות למי שרוצה לצאת, 3 דקות. השיעור הזה, רגע, הוא גם מוקדש לרפואת בר בת בתיה, ישראל בן רחל חנה, נויה בת שלומית, נויה בת שרה אמנו, אגם בת שלומית, אורל בן הודיה, כנרת בת בתיה, דניס בת רחל, ולהבדיל הנשמת, דני בן עזימה, רחל בן נעימה, בנימין בן רחל, רוברט בן רחל, פנחס בן יהודית, רומיה בת יונה, מאיר אבדו, בן עדינה, יעקב בן אורי, ולעילוי נשמת הילד המתוק הקדוש, שהיום זה
תאריך הלידה שלו העברי. בגיל שנתיים היה אמור להיות היום. דניאל אברהם בן ורה אדל, דיאל אברהם בן ורה אדל למשפחת לוי. קהל קדוש, אהובים שלי באר שבע, שלושה דברים. אני ברוך השם מגיע לבאר שבע כמעט כמעט בזמן האחרון כל שבוע שבועיים. המתוק הזה פה כפר עליו עם הכובע, אבא שלו נפטר, הזמין אותי. יש פה עוד אנשים שמזמינים אותי לשיעורי תורה. אני כל כך אוהב אתכם, אני אוהב את העיר הזו. אני כל כך אוהב את הקהל הזה שלי, המתוק הזה, המיוחד. אני מגיע לפה הרבה. מי שרוצה לדעת או להזמין אותי לכאן, מי שרוצה לדעת מתי אני נמצא כאן, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון. במספר הזה אפשר לדעת מתי אני אהיה בשיעור הבא בבאר שבע. זאת אומרת, פעם הבאה שיש שיעור בבאר שבע, עוד יום, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, יום לפני, אתם תקבלו פלייר, פלקט, שאני מגיע. מחר אני מגיע, מחרתיים מגיע. יודיעו לכם. אז מי שרוצה לדעת שאני מגיע לשיעור כאן, לעיר שלכם, פשוט. נותן לכם מספר קל, פשוט לשמור אותו באנשי קשר. מיד אחרי שאמרתם לשלוח למספר הזה, צרפו אותי, את צמד המילים האלה, צרפו אותי, את השם שלכם, ועיר, בר שבע. צורך העניין, צרפו אותי, דניאל, בר שבע, יצרפו אתכם. המספר, כן, המספר להצטרפות 050-63-222-63. אני חוזר. 050-63-222-63. 63-222-222-63. ברוך תהיה. דבר אחרון, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לבאר שבע, לעילוי נשמת, לכל מטרה, בכל נושא, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני חוזר להזמנת שיעור לכל עיר, גם לצופים בבית, לכל עיר שתרצו, בכל נושא שיחפוץ לבכם שאדבר, בכל מקום, בית, בית כנסת, בכל מקום, לכל עיר. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. דבר שלישי ואחרון, משפחת רוקח, האבא, האישה, האמא שכאן, אני מודה לכם, לכולכם שהזמנתם אותי. מי ייתן והשיעור הזה יהיה לתועלת. במעלת זיכוי הרבים תעמוד לילד הזה ולכם. להצלחה, לרפואה וחיים, לישועות ונחמות. שבעזרת השם לא נשמע יותר מחלות אצל אף אחד מישראל. ובטח לא אצל ילדים כאלה מתוקים וקטנים. שהקדוש ברוך הוא יציל אותו וישלח לו ישועה, נחמה, רפואה, רפואת הנפש והגוף. ונדע בשורות טובות במהרה בימינו, שיגיע משיח צדקנו, לגאול אותנו, לגאול אותנו מכל הגואל הזה. ושבמלחמה הזו שתכף תיפתח, אם תיפתח, כשתיפתח, שהקדוש ברוך הוא יצילנו מיד כל אויבינו. והכי חשוב, יחזיר את כל חיילינו הקדושים והתאורים הביתה לשלום, ואת כל החטופים יחזיר לביתם לשלום, ושהקדוש ברוך הוא יחסל כל אויבינו בין רגע בלילה, שנקום בבוקר ואויבינו ייתמו מעלינו, אמן ואמן. באר שבע, אני מודה לכם, שהקדוש ברוך הוא יבורך, יבורך המקום הזה, שהקדוש ברוך הוא יברך את המקום הזה, שכמו שהיום פה היה הכל מלא, כמו שהיה היום, שתמיד יהיה מלא ברוב המדרת מלך, שהקדוש ברוך הוא יברך אותך, שהמקום הזה יהיה מלא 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 תמיד, בקדושה, בתארה, בתפילות ובהרבה שיעורי תורה. שלום יקחלון, הקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה וחיים, אמן ואמן. ואת הילדים שלך כל הברכות הרוב שלי, וגם לך יהיה רפואת הנפש והגוף. קהל קדוש, אני מודה לכם, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.